ערב טוב לכם, שבת שלום, ברוכים הבאים לאצטדיון י"א באשדוד. משחקי הדירוג על הפרק, מקומות 9-10, הערב נדע היכן כל קבוצה מסיימת, ממסמך אשדוד והפועל חיפה. פול יעקב, התחיל עונה שנייה בקבוצה, דניס פול יעקב הבלרוסי, שגם ממש בקרוב, אוי, זה טעות של חכמון, וזה כמעט הולך פנימה, מלמד מגיע שם לריבאונד. והפועל חיפה תסתפק רק בקרן. סנטוס היה צריך לעשות מזה גול. ג'רפי מסתפק בארבעה שחקנים בלבד בחומה. נראה אם הוא יודע למה. וואו, העמוד מציל עכשיו את הפועל חיפה. בעיטה טובה מאוד של בן זקן. שתי דקות מוסיף צינו. דקל צינו, תוספת זמן. ואנחנו עכשיו עם איתי בוגנים. מלמד עושה את העקיפה. בוגנים הולך לאמצע לסנטוס. מונטרי מגיע ראשון אבל שוגה, ועכשיו מלמד יעניש אותו רק לעמוד. פספוס גדול של גיא מלמד. הייתה פה התקפה מתפרצת שאשדוד לא, השחקנים של אשדוד לא ירדו להגנה. בסופו של דבר מונטרי הצליח לעשות תנועה מצוינת ולחלץ את הכדור, אבל אז לאבד את הכדור. זה מגיע די במקרה ליעקב בריאון. בריאון שולח לאזולאי, כדור טוב, אין שם רגל מסיימת, יש רגל מסיימת, האם הכדור הזה עבר את הקו, לא עבר. הצלה גדולה שם של ג'רפי, ממש מקו השער, הביתה של טוריאל. לאשדוד טוענים שהכדור עבר את הקו. יכולים לטעון עד מחר, אין ור פה, זה לא יעזור. אבל הפעולה עצמה הייתה טובה, הכניסה של אזולאי הייתה טובה, בריאון מהצד יודע לשלוח את הכדור הזה עם החלק החיצון של כף הרגל, כדור הרוחב טוב, אבל איפה שבית מזל כדי להכניס את הרגל ולדחוק את הכדור פנימה. לא נראה גולים, לפחות לא ב-90 הדקות שננעלות עכשיו ב-0-0 מאכזב. משחק הדירוג על המקום התשיעי בגביע הטוטו הולך להכרעה מהנקודה הלבנה. ג'רפי מכיר את הבועטים של אשדוד, בוא נראה. זה לא עוזר לו מול אזולאי שכובש את הראשון, 1-0, ממסמך. מולו ניצב אריאל ארוש, מלמד, נבלם, עצירה נהדרת של ארוש. גיל כהן מול ג'רפי. רגל שמאל, ועצירה גדולה של ג'רפי. זהו נוי, הצעיר. נון שלנטיות, משווה ל1-1. הבעיטה הרביעית של האשדודים. שתיים הם הפקיעו, אחת הם הכתיעו. בריאון. לאמצע השער בעיטה רשלנית, ג'רפי אפילו לא זז. קלט אותו בחייך. הבועט האחרון יהיה שביט מזל. שביט מזל מול יואב ג'רפי, שכבר עצר הערב שני פנדלים. וגם את השלישי, איזו הצלה גדולה של ג'רפי. והפועל חיפה מנצחת 3-2 בדו-קרב הפנדלים הזה. הרבה בזכות השוער שלה, שמכיר מצוין את הבועטים של אשדוד. בכל זאת, הוא שיחק איתם 7 שנים.